כתב הבן איש חי, טובה מרדות אחת בליבו של אדם יותר ממאה מלכויות. פעם נשאל הבן איש חי לבאר את המקרה הזה, בייר את זה על דרך משל. אמר, יש לו בחצר תרנגולות, פעם היה מצוי כמעט כל בית, אולי כמו היום שקונים בשר ועופות ככה, חנויות מצויים כל יום. ובעם, אלה הם אחרי הבית, זה כמה לולים, כמה בהמות, ומדי פעם, לכבוד שבת, שוחטים כמה. מה שוחטים זה אותו יום, צריכים לגמור את זה, אם לא, זהו, נגמר, מתקלקל. תרגנים כמה שכנים, שוחטים ביחד, מתחלקים ביחד. זו פעם בא לשחוט תרנגולות לכבוד שבת קודש. הוא ראה תרנגולת אחת לבנה שמתונפת, כל כך מלוכלכת, חס עליה. כך זה מברשת, זה 40 דקות הבריש אותה. שמע, כל כך מבריקה, כמו קלה, כניסתה לחופה, כל בוהק. שמח, שחרר אותה איזה דקה, פתאום, מ-20 שניות, עוד פעם באפר, בזבל, הייתה מתונפת יותר ממה שהייתה לפני שעה. כאב לו הלב, אומר חבל על 40 דקות שבזבזתי מהחיים לנקות את התרנגולת הזאת. פתאום הוא קולט שבשתי שניות היא מנערת את עצמה. אמרה, עכשיו הבנתי. היא עם הכנפיים שלה מנערת עצמה בשתי שניות, היא עושה מה שלא עשיתי לה ב-40 דקות. אני הייתי צריך שואב אבק ולעשות כל מיני מכונות עליה בשביל להבריק אותה, והיא מנערת את עצמה בשתי שניות. אומר, אדם ישמע 100 שיחות מוסר, לא יפעל רושם כמו שהוא יתפוס בעצמו איזו מסקנה והוא ייסר את עצמו. שהוא מייסר את עצמו, טובה מרדות אחת בליבו של אדם יותר ממאה מלכויות.